מה עשיתם היום? הוצאתם את כל זה? הציוד שלנו עם הנוף, אמרנו יאללה, תעשה ג'סטה. וואלה, תשמע. יש פה עודף במלך. אה, כן? למה, זה יצא מפה או לא? לא. מחליפים אבנים ומפנים חומר, מדביקים את האבנים חזרה למקום. לנו אין מים ולמדינה גם כן אין. אין. זה צריך למחזר את המים. הרעיון שלי אחרי שכל זה ייגמר, זאת אומרת, לבנות צריך לאוגר עצום של מים, שיבוא בבת אחת וזה לא עוד. תקלנו, כמו עוד.
איך לעשות את זה? חלק, כאילו יש שואלים שם, איך נעלה למעלה? נפרשו לנו. כן, כן. זה, משם צריך או לבטן או לעשות את החליטותם, לפי דעתי, בשביל שזה יהיה אפקטיבי ולא יהיה יותר מדי בלגן, אני הייתי עושה ניילון על הקטע הזה, בשביל שהמים לא יחלחלו לתוך התחנה, והמים יזרמו דרך הערובה, יסתובבו את הגלגל, ויעלו חזרה. משאבות, משאבת, נשאב אותם. צריך, מסובב אבנים, אל תשכח. מה מסובב? הוא מסובב למעלה אבנים, זה לא רק הגלגל, זה משהו שמעלה, אבני ריחיים, חיכוך. הוא מכיר את זה. אתה מכיר. הוא מכירים את זה, זה לא משהו חדש. שתי אפשרויות, אחד, שהמים. שם זה פועל? עמוד מים, חייבים לגרום את הגלגל הפרטון. עם לגרים, אנחנו אומרים היום, מסתבים, כן. מסתובב ככה עם האצבע, אני אוכל סובב, ואז המים יסו לי ואין שום בעיה, מה זאת. זה אורי, אתה יכול לקחת את זה אחריות על הגלגל עצמו? לא, אני יכול להנחות. להנחות אתה יכול, לא אורי? זה הציר, הוא ישב ככה באמצע הגלגל. יפה. ופה היה פתח, צריך לפתוח אותו. ו... והיה לו מנגנון. שמשכת, זה הרים את זה קצת. את כל הסיפור. ואז הגלגל התרומם והפסיק לה... היה משהו ממתחת שמשך והרים את זה קצת. הרים שהאבנים לא הסתובבו כל הזמן אחת על השנייה. היה הרים אותו 5 סנטים. את מה? את זה? את הגלגל הזה או את הגלגל העליון? את שניהם. זהו. וזה מות ההפעלה. זה מות ההפעלה. אז מה? יש סיכוי שזה יכול לעבוד? כן? לא, כי אני רואה את זה, זה ציבל שוק מק לגמרי. לא, אנחנו
הסתכלות שנשחזר את זה, נעשה את הכל אותו דבר, מייצים חדשים. אתה לא יכול להשתמש בהם הריקובים. הכל נעשה מחדש, אבל זה שהכל פה ואנחנו יודעים איך לעשות את זה בדיוק, זה... זה עוזר לנו הרבה. שמע, זה פשוט מזל ש... שאנשים לא... שדדו את זה. היה פה גנן פעם, בגושרים, קראו לו עמיקם, והוא מה זה היה שומר פה של המקום? זה היה בנפשו.